ברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, שמחה רוטמן! שלום, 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 שלום. מה העניינים? ברוך השם. זה פעם ראשונה שאתה בפטריוטים, לא? באמת, נכון, עד היום לא הייתי פטריוט בעצם. דבר מדהים. אז בעצם, בדרך כלל מי שבא לפה בפעם הראשונה... זובור. אז לא, הוא מסביר מי הוא בא, איך כאילו את מהלך חייו, תספר את מהלך חייך עד הרגע הזה. בקצרה, ב-20 שניות. חי, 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 מפלגת בגץ, ממשיך לחיות. כן, בעצם. לא הייתי חי עד שהוציא ספר, מפלגת בגץ, תנועה למשילות. תנועה למשילות זה דמוקרטיה, רק שאני אתן את זה. לא, הנה, הוא יודע, הוא עשה עליי תחקירים, תקשיבו. האמת היא שהוא יודע על החיים שלי קצת יותר מני, כי הוא עשה עליי כמה תחקירים, אורי, אז הוא יודע הרבה דברים. האמת היא חלק מהדברים שלא קרו. אבל לא, ברציני, מי אתה? עורך דין? עורך דין, התנועה למשילות ודמוקרטיה, יועץ משפטי. פטריוט. פטריוט, כך טוענים. וגר בגוש עציון, בפני קדם, באחת המובלעות. וואלה, שכוח גדול, יפה. טוב, תודה רבה. יערה זרד, מה קורה? תספר על החיים שלי? לא, מה עשית עד היום, עד היום. מה, מזמן לא היית אצלנו, ברוכה השבה, מה נשמע? הכל בסדר, מצוין. איך את לא בהפגנה היום? חיים טוב, שידרנו פה. אוקיי, בסדר. טוב, בסדר גמור. יש לך פירוט. יוסף חדד, רבותיי, כפיים, כפיים. מה נשמע? הכל טוב, הכל מצוין. איפה אתה גר בעצם? אני מגיע מנצרת, אתה מבין? עכשיו אתה הגעת מנצרת? עכשיו הגעתי מנצרת. די. כמה אני אוהב אותך. איזה תותח, כל הכבוד. ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה נמצא איתנו חתיך השמאל, אורי זקי. כל פעם שאתה אומר את זה, אז אני רוצה לענות לך, אתה יודע שהמוקה אצלי זה לא עובד, ואז אתה אומר שאני חתיך השמאל. אתה רואה? אבל אני שואף להיות חתיך השמאל והימין. יפה, בוא, יש לך עוד זמן, תלמד מיוסף, תלמד מיערה, תלמד משמחה, יש לך מה ללמוד אותו, בסדר? חוקות של דמוקרטיה זה לא מספיק. הבעיה שהוא כל ערב חוזר הביתה, זאת הבעיה. זה היתרון. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, ואם זה בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. הוא היום, מישהו רוצה, חיילת מבצעי הקהל, אם אני זוכר נכון, אחד המחסומים של צה"ל, מישהו רוצה לדבר על זה, להגיד שהוא לא שבע רצון מהמצב, שהוא כן שבע רצון מהמצב, שככה אי אפשר להמשיך. ככה אי אפשר להמשיך, זה בוודאות. אנחנו יודעים שצריך לעשות משהו בנידון, ואני יכול להגיד לך דבר אחד שאני אפילו שומע מחברי הקרובים בעיר שלי, ואומרים שלאותם מחבלים בשטחים יש להם מזל שהם מתעסקים עם צה"ל ולא מתעסקים עם דאעש. ממש ככה. ברור, נו. ממש ככה. אנחנו רחמנים פה, תכף נדבר על הזכויות שנותנים פה למחבלים. שמחה, אתה רוצה להגיד משהו? זה גם חלק, גם בנושא של החלת הריבונות, אני חושב שהמשפט הזה נכון. כלומר, אני חושב שאם היה באמת אפשר לעשות משאל העם חופשי בתוך יהודה ושומרון בקרב ערבים, הם רוצים שנחיל ריבונות או שנשאיר אותם ברשות הפלסטינית, אני חושב שהם ודאי היו תומכים בהחלת הריבונות. ברור, כי זה היה הופך את ישראל למדינה דו-לאומית. ברור, זה מה שרוצים. אבל אתה מסכים שזה מה שהערבים רוצים? היום התמיכה בשתי מדינות בגבולות 67 ירדה מאוד, כי הם אומרים לעצמם, הם עושים יותר ילדים, הם יהיו רוב, הם כבר היום רוב, או כמעט רוב, בין הירדן לים, וזו הסכנה שלה. למה אתה מתחמק מהשאלה? אני שואל אותך, האם אתה חושב שהערבים מעדיפים להיות בשלטון ישראלי או בשלטון של הרשות? מה זה ערבים? פלסטינים בשטחים? פלסטינים בשטחים. אני חושב... ביהודה ושומרון, סליחה שגררת אותי. אני חושב שאם היית אומר להם עכשיו להיות במדינה דו-לאומית, הם היו שמחים מאוד, כן. לא, לא, לא במדינה דו-לאומית, בלי זכויות אזרח, בלי להצביע. בלי להצביע. לא, איך עם זכויות אזרח? לא, לא. מה אתה חושב הם מעדיפים אם היית אומר להם בלי זכויות אזרח? מה זה בלי זכויות אזרח? אני שואל. בלי להצביע זה לא בלי זכויות אזרח. לא, זכויות תושב בלי זכויות אזרח. נו, באמת. מה הם היו אומרים? הם היו אומרים שידרשו להצביע, אבל יקבלו את זה גם. טוב, אוקיי, הבנתי. זה היה רק מתאבן, מתאבן. אגב, אני רוצה, לפני שאנחנו מתחילים עם כל הבלגן, כל הדבר הזה, יש עלייה מאוד גדולה במספרים של נדבקים בקורונה, איזה 500 היום. מתחילים סגר חדש על ערים. אנחנו קצת חוזרים על עצמנו כל יום עם הקורונה. אז אם מישהו רוצה להגיד משהו שבאמת, אבל מאוד חשוב לו להגיד בעניין הזה, בבקשה. חשוב לי להגיד שבאמת, אני פה בתוכנית הזאת נתתי כמה פעמים, בירכתי את נתניהו על התגובה המהירה לנושא הקורונה, אבל מאז שהוקמה ממשלת החירום של הקורונה, נתניהו לא עוסק בזה כמעט, רק עכשיו, שהתחילו לעלות המספרים עוד פעם, חודש שלם בוזבז על שטויות של נורווגי, סיפוח, לא שטויות, אבל שטויות לעומת הקורונה, ממשלת חירום,
ודברים שהיו יכולים לעשות בחודש, חודש וחצי הזה, לא נעשו, ועכשיו זאת התוצאה. אתה יודע מה מעצבן אותי? שבגלל אנשים כמוך... בכמוני! כן, לא עושים איכון טלפוני כבר מלפני שבועיים. האיכון הטלפוני... ועכשיו אנחנו מגיעים כבר ל-500 אנשים ביום. זה מה שמעצבן אותי. מה עם החקירה האפידמיולוגית? זה מה שמעצבן אותי. מה עם החקירה האפידמיולוגית? מה עם הגדלת הבדיקות? עושים את זה, מה אתה רוצה? אנחנו הרבה מאחור. הגדלת הבדיק למה בכל מקום אחר? זה 24 שעות. אני מבקש מראש הממשלה, תתחיל כבר, תיתן הוראה לנדב ארגמן, שיתחיל עם הבדיקות, מספיק עם הדבר הזה. 500 אנשים ביום. זה מה שחשוב לך. כן, זה מה שחשוב לי. ואני רוצה להגיד משהו שדווקא באיזשהו מובן, המגזר הערבי, כי אני רוצה תמיד להביא את הזווית הזו המיוחדת, שימו לב שבמגזר הערבי יש באמת, נשמעים להוראות, אני רואה לא מעט בנצרת ובסכנין. למה? יש התפרצויות בערערה ויש בחורה. בחורה וזה, אנחנו רואים את זה כי זה צפוף וזה אחד על אחד, אבל אני מדבר לך על הערים הגדולות, במיוחד גם בעיר הכי גדולה שבנצרת, אתם צריכים להגיע לשם לראות איך הם באמת נשמעים להוראות, זה פשוט מדהים, מסיכות ושני מטר. גם אצל החרדים, גם אצל החרדים. כן, וזה השינוי הגדול שלהם. טוב, שמחה, אתה רוצה להגיד משהו בעניין הזה? קורונה, אני חושב... סבבה, אז בואו נמשיך הלאה. בבקשה, רבותיי. בבקשה, תמשיך. האם גביתם מס על דברים, הוצאות, שהם לצורך מילוי תפקידו, כן או לא? לא יכול לענות על ה... למה אתה לא יכול? גבינו מס. תגיד לא. אני לא יודע גם. מה אתה לא יודע? אני לא יודע אם גבינו או לא גבינו. אתה ותיק, אני סומך עליך כל הזמן ברשות המיסים, אז אם אתה לא יודע, אז אני לא יכול לסמוך עליך. לא, בסדר, אתה מפריע לו לשמוך על המיסים. תעשו לי טובה. אתם מהווים גורם מרכזי בכל העניין הזה. מה אני אומר לעם ישראל עם רשות המיסים? אתם חלק מאיתנו. בכלל, למה מנהל רשות המיסים לא כאן? למה? מכל דיון כזה בורחים? רק אני צריך לעמוד בחזית. תיתנו תשובות. שילמו מס ראשי ממשלה לדורותיהם, כן או לא? טוב, אירוע, ראש הממשלה רוצה הקלות. בואי נתחיל איתך, יערה. זה לא ראש הממשלה רוצה הקלות, תראה מה קרה. תוצרה. די כבר עם השטויות שלכם, באמת. אורי, קצת תהיו רציניים. עכשיו תראה מה קרה פה, אתה לא מביע עמדה על מה שקרה עם גפני. תראה מה קורה פה. יש את כל הקמפיין התקשורתי הזה, חגיגה תקשורתית, באמת יופי, נחמד ויפה. אבל מגיע יושב ראש ועדת כספים, בן אדם רציני לכל הדעות, וגם מנהל את הוועדה הזאת, אני חושבת שכולם מסכימים במערכת הפוליטית, שהוא מנהל את הוועדה הזאת בצורה מאוד טובה. הוא שואל את הנציג של רשות המסים, האם היו בעבר הקלות וכו' וכו' לראשי ממשלה קודמים? צוחק עליו נציג רשות המיסים, פקיד. וזה הבעיה שלה. בכיר ככל שיהיה, תמתין. זאת הבעיה שלה. כן. לא עצם הדיון הבושה הזה. אורי, אתה לא... הביזיון הזה. אין לך את הנתונים. שבזמן שאנשים מובטלים, עסקים פורסים, מיליון שקל במיסים לאדם עשיר. סליחה, סליחה. אישה ימנית מדברת כרגע. אישה ביביסטית. יקירי, אתה יודע מה? אם אני ביביסטית, אני גאה לתמוך בראש הממשלה אחד הטובים שיש במדינת ישראל. את לא יכולה, אני מילה לביקורת, זה לא, זה ביזיון. גם העיתוי עכשיו. למה אמירה ביביסטית זה כדי לעשות לי דה-לגיטימציה? ואני... אז אני רוצה להגיד לך משהו. חבר'ה, נו, באמת. רגע, לא, רגע, שנייה. תמתינו שנייה, כי את הפופוליזם הזה שומעת בתקשורת כל היום. מה, איזה פופוליזם? תקשיב טוב. שאלו את הפקיד, אותו פקיד בכיר ברשות המיסים, אמרו לו, האם ראשי ממשלה בעבר שילמו מס או לא? הוא אומר, אני לא יודע, הוא מגחר. זאת הבעיה בדיון הזה. כן, זאת אגב, הבעיה. אגב, דמרקר בדקו את זה והם לא שילמו. והם שילמו. אז על מה הדיון? גם לא יהיו בקשות בכלל. לא שרון, לא שמיר, לא בגין. אז על מה הדיון? כי הוא דורש דברים על הבית שלו בקיסריה, שלא היו דברים כאלה מעולם. כיסוש. מעולם לא היו דברים כאלה. זה אדם נהנתן, שבאמצע הוא כל כך אטום. ואתם כל כך אטומים, אוקיי, אי אפשר להוציא על מילת ביקורת. באמצע כזה משבר, היה אומר, אני מבקש מכם דחייה בתשלום, אני רוצה חצי שנה. כשיש אנשים מובטלים, כשעסקים נסגרים, אנשים... הטיימינג של הדיון הזה לא טוב. זה לא טוב, הטיימינג של הדיון. וזה העניין, רבותיי. ועדיין, כל הקמפיין שעושים זה קשקוש מטושטש. מה זה קמפיין? זה שומה שקיבלת בפרנסה. תודה לשניכם, היה מרתק. תקשיבו, יוסף. אבל זה בדיוק העניין. אגב, אף אחד לא חושב שאני ביביסט, ואני אומר לך, אני לא ביביסט, ולא ימין ולא שמאל. אני רוצה להגיד, אז אני אומר לך. חלאס עם הדלק, אז אני רוצה להגיד, רגע, אבל אני רוצה להגיד איזה משהו שהוא חשוב. קודם כל, לידיעה. מה הבעיה בביביסט? להגיד ביביסט, תראה, קודם כל, אני אומר איתך,
ביביסט זה בן אדם שעורך בראש הממשלה נתניהו, אחד מראשי הממשלה הטובים בעולם. נו, אני חושב, מה הבעיה? אני חושב שאתם... זה מגיע מאורי זקי ומגיע מאנשי שמאל, זה הקו הישר לעשות דה-לגיטימציה. לא, תשמעו, סליחה, אתם עכשיו נוסעים על הנושא. תשאלי את רונית הביביסטית, אני בדיאלוג, זה לא נכון. תודה. היא הגיעה במשהו, למה? תודה לשלכם. אתם סוטים על הנושא ואני רוצה להגיד משהו. עכשיו, הפתיחה של הדברים שאתה תוכל פה קצת להעלות את הסעיף לכמה אנשים. בלי פרומואים, דבר. ככה, ראש הממשלה קודם כל, ביחס לנשיאים אחרים, שהוא באותם מעמד פחות או יותר, מרוויח הרבה פחות מנשיא צרפת, מראש ממשלת בריטניה, מקנצלרת גרמניה. מקנצלרת גרמניה. מנשיאת העליון חיות. לא רק זה, מהשופטים בבית משפט, מהשופטים בדימוס בבית משפט. וזה לא קשור לנתניהו, כי אחרי נתניהו יגיע מישהו אחר, וזה יכול להגיע גם מהשמאל וגם מהימין. יקירי, למנחם בגין לא היה רכוש. הייתה לו דירה בדמי מפתח, הוא איבד אותה ברחוב זאב בתל אביב. מה אתה רוצה, שהרב קניבסקי יהיה ראש הממשלה? עכשיו, העניין הוא יותר על העניין של הטקט, וזה לא היה במקום, כי לצערי כרגע יש את המשבר הכלכלי של כל עם ישראל, ולכן הטיימינג הוא פשוט לא נכון, זה הכל. טל, מה זה? תסונה? אוקיי. טל אור תסונה, בסדר. בני גנץ, זה כולל הפנסיה התקציבית, 110,000 שקלים, גבי אשכנזי 110, בוגי יעלון 110, שופט, זה כן, בערך. זאת בעיה בפני עצמה של הפנסיות של הצבא, אין ספק. 116,000 שקלים, רמטכ"ל 100,000 שקלים, מטכ"ל. זה קשור, אבל. תראה מה קורה פה. הם מקבלים את ההוצאות, אתה מקבל את ההוצאות שלך על הבית הפרטי שלך. אבל לא ראש ממשלה. אז מה, יש לו מעון ראש ממשלה, שבאת בלפור, באמת. רבותיי. על קיסריה מדובר, על קיסריה. אני חושב אני נזעם, נרעש ונגע. לא, אני חושב שהעיסוק בנושא הזה בעיניי הוא טעות, הוא פשוט טעות, אנחנו נופלים לאיזה קונספט שלנו, שאנחנו מדברים על זה בכלל. אמיר פרץ, אני לא יודע, אולי אתה יודע אם במסגרת איזה מפלגה אמיר פרץ רצה להעביר, ברוך השם, שישראל קץ היה לו מספיק שכל לעצור את זה. החלטה לעניין מונופול המלט. הוא הבעלים של מונופול המלט הזה? שנייה. זה משהו שקשור אליו אישית? זה מכספי הציבור שלי ושלך. אבל זה קשור אליו אישית. רגע, אתה מוכן להקשיב? לא, זה קשור לאנשים שהתפקדו במפקדי ארגזים כדי לקדם אותו פוליטית. מה זה קשור? אתה מוכן להקשיב? הוא דובר מיליון שח במיסים, אף אדם אחר לא היה עוצר ככה משהו משהו. אורי, זה לא אלך, זה לא אלך. עכשיו, קיבל החלטה שמשמעותה היא מיליון שקל לכל עובד בנשר. כל עובד בנשר מיליון שקל. למה ככה? כי הם שילמו תופס התפקדות, אני לא יודע למה. כל עובד בנשר מיליון שקל, 350 מיליון שקל הטבה, 20 ומשהו אלף שכל אחד מאיתנו ישלם מהדירות שלו. מה זה קשור אבל? שקט שנייה. מה זה שקט שנייה? אתה מעביר את הנושא, אמרת, לא בוא נדבר על זה, נדבר על משהו אחר. בוא נדבר על זה שראש הממשלה רוצה מיליון שקל במיסים על הבית שלו בקיסריה. בוא נגיד את האמת. הוא רוצה שיהיה לו מזגן נעים ומשהו מעשיר את הסיגריה ושותה את השמפניה ורודה. כולנו מבינים שהגיעו מים עד נפש. כולנו יודעים שככה אי אפשר להמשיך. אנחנו הולכים להצביע בקלפי כדי לקבל את המדיניות שעבורה הצבענו, ולא כדי לקבל את המדיניות שקומץ קטן שלא נבחר על ידי העם משליט עלינו בכוח. היום כולנו, גם אני, מגיעים לרחבת המוזיאון בתל אביב כדי להגיד די לדיקטטורה השיפוטית. הגיע הזמן להפרדת רשויות אמיתית, כזו שתיתן למחוקק לחוקק, לשופטים לשפוט ולעם להיות תחת דמוקרטיה אמיתית ולא דמוקרטיה מזויפת שבה שולטים רק שופטי בית המשפט העליון. טוב, רבותיי, יש הפגנה הערב, הגיעו אנשים נגד העריצות השלטונית. שמחה רוטמן, אתה הפותח. טוב, לא נתנו לדבר פעם הקודמת, אז מצוין, אני יכול להמשיך לדבר על מונופול המלט בנשר. אבל לא, אני אגיד... הריצות של בית משפט, סליחה, כן. זה הנושא שלך, מה? אני אגיד, נכון, זה הנושא שלי. אני חושב שמה שאנחנו רואים ומתנהל בבית המשפט העליון, דבר יום ביומו, גם מבחינת סכומי עתק שנלקחים, גם מבחינת סכומי עתק שנלקחים מהציבור, גם מבחינת הניתוק, דיברנו קודם על הניתוק כביכול, איזה ניתוק, באיזה הניתוק מתקבלות ההחלטות, באיזה חוסר רגישות לציבור, משפחות שכולות היו היום, בזמן שהתנהל הדיון בוועדת הכספים על ההטבות לנתניהו, התנהל דיון מנותק לחלוטין, איך כספי ציבור... מתנו שלנו מדבר, איזה יופי, כן. איך כספי ציבור ילכו לטובה, למי? לקצבאות ביטוח לאומי למחבלים מורשעים. זה, הניתוק הזה, אנחנו חיים איתו כנראה בסדר גמור. טוב מאוד שיצאו אנשים להפגין. צריך לדבר על זה ולא לעזוב את הנושא הזה. זה נושא שמשפיע על החיים שלנו הרבה יותר מהשאלה אם נתניהו יקבל הטבה של 100,000, 200,000 או 2 מיליון. למה אגב?
אני מסכימה, קודם כל מסכימה עם שמחה, יש פה איזשהו פער עצום בין מה שקורה בבית המשפט לבין מה שקורה בציבור, וככל שיותר אנשים יצאו ויפגינו, זה ימחיש את העניין הזה. אגב, מי שעכשיו מגבים את כל מה שקורה במערכת המשפטית זה שר המשפטים החדש ואנשי כחול לבן, נדבר כבר על מה שעומד מאחורי הקלעים, למה הם עושים את זה. אבל באמת, זה האמת שזו הבושה וחרפה. ניגוד עניינים הכי נורא שקיים היום. אבל אני לא רואה שזה סוחף המונים. זה סוחף המונים לקלפי. אתה צודק, לא מספיק אנשים. שלוש פעמים בשנה האחרונה זה לא סחף מספיק המונים, ונתניהו לא היה לו רוב. מעניין למה נתניהו הביא 36 מנדטים. 36 מנדטים, אבל 58 מנדטים. מעניין למה נתניהו הביא 36 מנדטים עם כתב אישום. מיעוט בציבור, ופשוט גנבו את המנדטים. 36 זה מיעוט? אני רוצה להזכיר לך שבנוגע בניגוד לשאלת נתניהו כן או לא, שהיא שאלה מאוד מאוד חשובה, אני מבין, להערה כנראה, ולך, כי אתה עוסק בתחילת הדיון, שוב, השאלה בעניין מערכת המשפט, לא זכור לי שליברמן הוא ממגיני מערכת המשפט הגדולה, הוא לא, זה לא באג'נדה שלו, מעולם לא היה וכנראה גם לא יהיה, ויחד איתו זה ודאי עובר את ה-61 מנדטים. אני חושב שבנושא הזה צריך פה אמירה מאוד, מאוד ברורה. מצד אחד, כן יש חשיבות לבג"ץ, אני יכול להגיד לכם כבני מיעוטים בארץ, בג"ץ בחלק מהמקרים באמת יכול להגיע ולחזק את החלשים שיש במדינה דמוקרטית. ומצד שני, רגע, ומצד שני, כי יש פה משהו. והמשהו הזה, זה בדיוק הדוגמה הבאה שאני עומד לתת. המשהו הזה זה שצריך איזון בבג"ץ. כי לא ייתכן למשל שבוועדת הבחירות יפסילו מפלגה כמו בל"ד, שהיא לכל הדעות, כן, חלק ממנה, אם לא כולה, תומכים בטרור, ויש גם מציגה שם בקבל עם ועידה כבר תמכה בכמה וכמה פעמים באופן פומבי, ואז מגיע לבג"ץ, ובג"ץ משאירים אותה. ולכן חייב שיהיה איזון בשופטי בג"ץ, וזה מבחינתי כל הסיפור. אוקיי. טוב, רבותיי, אני לא אוכל להגיד את דבר, דעתי, כי אני רק רוצה להגיד... לא נתתי לך לדבר? לא. איזה דבר זה? ראית מה זה? קדימה. אתה מכיר אותי, אני לא... לא תיתן לי, אני אקח. כן. קודם כל, יש כרגע גם הפגנה בכיכר רבין של תנועת דרכנו נגד הסיפוח ובעד העסקים הקטנים והמובטלים. איך זה קשור? נגד הסיפוח ובעד העסקים. נגד מה שרע ובעד מה שטוב. יש שם יותר מפגינים מאשר בהפגנה הזאת, אז בוא, בכל זאת. אוקיי. בטח, מביאים אותם באוטובוסים. אני בעד צחצוח שיניים כל בוקר וערב גם. זה ההפגנה. אם מתעסקים בסיפוח, לא מתעסקים עכשיו בעסקים קטנים. יש בזה איזה גיון מסוים. קורית גם כרגע. דבר שני, לגבי בג"ץ, אני שמח שיוסף אמר את הרשע של הדברים שלו. כן, כל אחד יכול לבקר בכל הדברים האלה, בסופו של דבר, ופה עושים חווינים חלוקים, ומתפקים לזה הרבה. אבל אתה נגד הסיפור, אתה בעד תומכי טרור בכנסת. בסופו של דבר חייב להיות בית משפט חזק, כמו שבכל דמוקרטיה. אגב, בארצות הברית, המופת שלך, השבוע, שבוע שעבר, שתי החלטות נגד טראמפ, אחת. ומי הצביע באדם? רוברטס. רוברטס. לא, גם רוברטס, גם מיון. אני מציתי את הדיון הזה. בואו, אני רוצה לעבור הלאה. בואו נמשיך הלאה. בבקשה. שהפקדנו בידיו של השגריר פרידמן בדרכו לארצות הברית, מכתב תמיכה בנשיא טראמפ ובתוכנית הריבונות, מכתב החיזוק בשמם של 1,000 קצינים ובחתימתם של בכירי התנועה, יימסר לו אישית בשעות הקרובות לקראת הדיון המכריע ביום רביעי על החלת הריבונות. אגב, אם התנועה של הביטחוניסט, איך קוראים להם? מפקדים למען ישראל. היו עושים איזה מכתב שמגיע לנשיא טראמפ, היו פותחים איזה מהדורות, כן? אבל פה אלה הביטחוניסטים. והיית נגד זה תמיד. תמיד אמרת שאתה נגד מכתבי נגד. אנחנו לא נגד, אנחנו בעד האג'נדה שלנו. בדיוק, זה לא פשוט. טוב, תראו, גנץ התבטא היום. אנחנו נגד פגיעה בעסקים ובעד החלת הריבונות. גנץ התבטא היום בקשר לריבונות. הוא אמר, הפלסטינים תמיד נשארים בדיפשיט שלהם. לא הבנתי בדיוק מה הוא רוצה. כן, לא, אשכנזי, והיה פרסום בגלי צהל שהוא מתדרך נגד. חבר'ה, אני לא מבין מה... אשכנזי מתדרך נגד. זה הדיווח. מנסה לבדוק תוכנית. לא מעלה בדעתי שהאשכנזי מתדרך נגד משהו. לא יכול להיות. אין לו צדדים אפלים. אולי... הוא אמר את זה על עצמו. אולי זה בשיחות שלא מוקלטות נמצאות טוב, רבותיי, הנה, תראו. לא להאמין שאשכנזי חותר. הנה, זה הדיווח של מוריה אסף. בסדר, זה בכיר באום שאומר על אשכנזי שהוא מנסה לבלום מאחורי הקלעים את התוכנית וכו' וכו'. בסדר. אשכנזי הוא האיום של גנץ. גנץ צריך לפחד מאשכנזי הכי הרבה, כי בסוף הוא מנסה להפעיל אותו, האמת שהוא מפעיל אותו. ומי שצריך לפחד מהצדדים האפלים כפי שהצהיר על עצמו אשכנזי, זה דווקא גנץ. את בעד הריבונות? כן, בטח, בוודאי. כן? כן, החלת ריבונות, בטח. יפה, שמחה.
מישהו יכול להיות נגד החלת ריבונות? זה לא בכלל לא השאלה. השאלה מה המחירים? לא, ודאי שיש. אבל... השאלה מה המחירים. אבל החלת הריבונות היא דבר חשוב. אבל אני חושב, ואני תומך בה, למרות שוב, שאני גר במובלט ופגע, יש. צריך... גר במובלט? כן, לפי התוכנית. לפי תוכנית טראמפ יש 15 מובלעות. אתה תהיה ביישוב שהוא יהיה במובלט, בתוך שטח פלסטיני? אני מאוד מקווה שזה לא יהיה בתוך שטח פלסטיני, כי אני מקווה שהמדינה הפלסטינית לא תקום. אני חושב שגם נתניהו מקווה שגם נתניהו מקווה את זה, אבל יש סכנות בתוכנית טראמפ, צריך לצמצם אותם. אני לא חושב שעושים מספיק בשביל זה. אני חייב לומר, אני לא מאמין שזה יקרה בסופו של דבר. וואלה. שאני בעד, אני מאמין שזה לא יקרה. ואני אגיד לך, חבל על כל אנשי דרכנו, שיפגינו אך ורק בעד העסקים הקטנים, כי הם לא צריכים להפגין נגד החלת הריבונות, כי זה לא יקרה בסופו של דבר. בינתיים הפלסטינים די בשקט. אני לא שומע שם זעזועים גדולים. העסק די רגוע, ברוך השם. הם לא דואגים להתארה של הפלסטינים. הם לא בסדר. אני מודאג מאוד. בתור פטריוט ישראלי, מה שהפלסטינים יש... ממה אתה מודאג? בתחילת התוכנית דיברנו על זה. אני מודאג מזה שברגע שאתה מתחיל לספח שטחים, אתה עושה בחירה בין האופי הדמוקרטי לאופי היהודי של מדינת ישראל, וזה סוף הציונות. כל מי שיסופח יקבל זכויות. הסיפוח הזה, ברגע שהוא יוצר, הוא לא מקבל זכויות, לא מקבל זכויות הצבעה לכנסת. הוא מקבל תושבות, כמו במזרח ירושלים. תראי, מזרח ירושלים עוד איכשהו, בגלל זה היה ב-67, ועשו שם איזה טריק, זה עוד דבר, זה גם כדבר מאוד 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 בעייתי. ברגע שהדבר הזה קורה באופן כזה גורף עכשיו, ואנחנו כבר לא ב-67, זה דבר מאוד מסוכן לעתיד הציוני שלנו. אבל זה קיים. לכן לא אכפת עם הפלסטינים אומרים. אבל לא שמעתי אותך אף פעם מדבר על תושבי מזרח ירושלים. עכשיו גם זה לא בסדר, מה? ברור שזה לא בסדר. אם היום, אם תושב ירושלים עכשיו הולך... אתה רוצה לקבל אזרחות לתושבי מזרח ירושלים? זה ברירה. אם הם חלק מדינת... לא, אני רוצה שהשכונות הפלסטיניות יהפכו להיות בירת מדינת פלסטין. זה מה שאני רוצה. של הרשות הפלסטינית, עם שוטרים פלסטינים, על ארמון הנציב, עם הסכם ביטחוני בינינו לבין גבעה צרפתית. אני חושב שזה מה שאתה רוצה. כן, כן, אני רוצה להגיע לבירה פלסטינית, איפה שיש פלסטינים. תגיעו רחוק. מכיוון שבסוף הם יקבלו זכות הצבעה גם בירושלים וגם בישראל. אני חושב ש... אני חושב שאחד הדברים... ציונות זה נקרא. אני חושב שאחד הדברים החשובים... ציונות וגדלות, אותו תפשיב. לא, אתה קראת את זה. סליחה. מבחינתי, תוכנית המאה היא תוכנית שכבר אמרתי בעבר עליה, שהיא בסיס טוב להתחלה למסע ומתן. וכמו שאמרתי גם בעבר, תקשיבו, היה איזשהו דיון כאן שבסופו של דבר לא מעט מאנשי הימין אמרו כן למדינה פלסטינית. עכשיו עזבו הסעיפים, כן יקרה, לא יקרה, אבל זה היה הדיבור. ולכן, חוץ מהסעיף על העברת המשולש לשטחי פלסטין, שזה נו אחד גדול. אולי הוא מתומך, למה לא? שנייה. אלו אזרחי מדינת ישראל, וגם כבר ציינתי בעבר שמעל 75% ו-76% מהם, כשנשאלו, האם אתם תוותרו על התעודת זהות הישראלית... אז למה הם מפגינים נגד המדינה אבל? אז למה הם הולכים דגלי פלסטין? כמה ראית אז בהפגנה בערערה? כמה ראית? הנה, עכשיו זו הזדמנות לפתוח את זה. אולי 2,000? יש 1,900,000 ערבים ישראלים. אולי 2,000? כמה ראית דגלי פלסטין? 5? כמה אנשים הצביעו למפלגה שאתה בעצמך אמרת שהיה צריך לפסול אותה? לא, כמה אנשים? קודם כל, עזוב למשותפת, כשבא לדרץ ולבד, עזוב למשותפת. אם אתה רוצה לפתוח את זה, קודם כל לא הייתה אלטרנטיבה, לא מצד המשותפת, ולא מצד המפלגות היהודיות, שלא הליכוד ולא כחול לבן, ואפילו מרץ שהעיפה את עיסאווי פריג' מחוץ לעשירה הראשונה. אני שואל על כשבא לדרץ ולבד, לא על המשותפת, כשבא לדרץ ולבד. מה רצית לתת לנו? את הכסף. ומה הוא אמר לך? שהם לא צריכים. טוב, תראו, יש משבר כלכלי רציני. זה קצת, אני חושב, נכנס פה מתחת לרדאר הסיפור הזה. ולדעתי גם יש התאבדויות שלא מדברים עליהן, כי יש פה איזו מדיניות בתקשורת הישראלית שלא מדברים על התאבדויות. אבל אני כבר שומע. אני כבר שומע שקורה פה מקרים, אני מדבר עם אנשים שמגיעים לפת לחם, כל מי שקשור בתרבות, בתיירות וכדומה, אנשים מתחילים לטפס על הקירות, ואנשים מגיעים למצבים לא פשוטים. ולא קלים. זה רק דוגמה שאיזו ילדה אמרה שלהורים אין כסף לארדי. קוריית הלב. אנשים, שמעתי מישהו אומר שהוא שותה קפה שחור בשביל להדחיק את הרב, וכל מיני דברים כאלה. יערה, בבקשה. התנהלות של שר האוצר, ישראל כץ, מתחת לכל ביקורת. התנהלות של משרד האוצר, מתחת לכל ביקורת. הם לא עושים את העבודה כמו שצריך, הם לא שולטים במצב, הם צריכים לעזור לעצמאים, לעסקים הקטנים, לעסקים הבינוניים, ולעשות את זה מיד. זה לא משרד עצמאי, יש ראש ממשלה. גם לשחרר כסף, יש שר אוצר שממונה, ואתה רוצה גם על ראש הממשלה, בסדר. התנהלות של משרד האוצר, שמנוהלת על ידי פקידים אגב, מתחת לכל ביקורת, בושה וחרפה.
יש ראש ממשלה, אני מסכים איתה. הפקידים לקחו את הפיקוד על השר. יש פה משהו שהוא באמת, יש פה התנגשות בין העיקרון שכמה שפחות מדינת רווחה, לבין סיטואציה שחייבים מדינת רווחה שצברה מיסים, שדיברנו על זה קודם, ובשנים הטובות, בשבע השנים הטובות, בוא נגיד... מה אתה מציע? יותר משבע. מה אתה מציע? אני אומר כמו בתורה. כסף לחשבון? מה אתה מציע? כן, אני מציע להגדיל מאוד את העזרה של מדינת ישראל לכל העסקים שנפגעו, לענפים שעדיין פגועים מאוד, ענף התעופה, ענף התרבות, ענף התיירות, כל הדברים האלה, כן, צריך לפתוח את המצבורים שצברנו בשנים היותר טובות, ולעזור לאנשים, זה דבר שלא קשור בהם. זה דבר ש... וגם חלק מהמעסיקים לצערי הרב מנצלים את הדבר הזה. כן, המדינה חייבת להיכנס, אין ברירה. שמחה, מכל הכסף שהבטיחו איזה 100 מיליארד, הגיעו בינתיים איזה 30-40 מיליארד לציבור. 6 מיליארד רק לשירים. אני חושב שאסור לתת כסף לענפים. ההצעה הזאת, לתת לענפים, לתת לענפים. לא, לעובדים שלהם. לתת לזה. בארצות הברית, טראמפ, מישהו שאני יודע שאורי מעריץ מאוד גדול שלו, טראמפ נתן צ'ק לכל אזרח משלם מיסים, קיבל ישר לחשבון, בלי בירוקרטיה, בלי כלום. 1,200 דולר, נו, זה כלום, באמת. זה לא כלום. זה כלום, זה לא כלום, אני לא מדבר על זה. תראה מה עושים בגרמניה, זה... באתי עייף, אתה רוצה לדבר. גם בישראל נתנו הגדלה כזאת של הקצבת ילדים, צריך לעשות את זה יותר, לעשות את זה... אם רוצים לשפוך כסף, עדיף לתת אותו לאנשים שצריכים אותו, ולא לתת אותו לענפים, כי מה שקורה כשאתה נותן אותו לענפים, אתה נותן לשכבה מאוד מאוד קטנה, שמחלקת לעצמה, למקורבים, בשיטת שמור לי ושמור לך. המשק על הגב של העצמאים, על הגב שלנו. בואי, אנשים פה התחילו להתאבד. לכן אני אומר... נתנו 6 מיליארד. אבל אני אומר משהו אחד, ואת טוענת טענה שלא קשורה אל זה. לא, למה זה לא קשור? נתנו 6 מיליארד לטייקונים. תנו לאנשים, תנו לעסקים, לבעלי עסקים הבינוניים. בדיוק, לעסקים קטנים. אנשים קורסים. אני אומר שהדרך לבעלי עסקים לקבל כסף זה של התושבים ולאזרחים יש כסף לקנות את המוצרים שלהם. לא, אבל יש אנשים שמושבתים בחלוטין. טוב, הבנתי. יוסף. אני אחזור ואני אגיד, היום הממשלה דנה ביום שלם על לתת ולהחזיר מיסים לראש הממשלה בזמן שבאמת יש לנו את הדברים האלה. זה הכוונה שלי. אין הטקט, העניין הטקט ועניין הטיימינג של... צריך לטפל בנושאים הכלכליים החשובים שיש כרגע על הפרק. ואינון, אני חייב להגיד לך, כואב לי לראות את זה. אגב, אם אנחנו נסתכל על מגזר הערבי, אם אתם שמת את לב בשבוע האחרון, יש עלייה גדולה בפשיעה ובהרג. חבר'ה, יש פה קישור ישיר למה שקורה. אתה חושב שזה בגלל הקורונה? זה העניין הכלכלי. אנשים מובטלים, אנשים שלא מצליחים לסיים את היום, וכמובן, כולם ברחובות. חד וחלק. אוקיי. בוא נראה כמה אחוזים יש בישראל, ישראלים שעשו, וכמה אחוזים של ערבים ישראלים. ביטוח לאומי הוא רוצה. בטח, הוא רוצה להקים משפחה. הוא רוצה ביטוח לאומי, הוא רוצה תנאים. על מה ולמה? שישב בבית שלו וירקב. הוא ואימא שלו ואבא שלו. כמו שאני לא ישנה בגלל הבן שלי, שאימא שלו לא תישן גם, והמשפחה שלו לא תישן. אני לא אוותר. טוב, דיון היום בבגץ בנושא שלילת זכויות של מחבלים. המשפחות השכולות היו שם, היו שם הנציגים של הדלה והארגונים שטבעו את התביעה נגד המדינה. יש שם משפחות שכולות, לא המשפחות השכולות. אני לא מבין על מה הדיון. אני באמת לא מבין על מה הדיון. מחבל שהוא מחבל, לא משנה מה הדת שלו, צריך שיש סמכות לשלול את האזרחות שלו. יש סמכות. בגץ מעקר את הסמכות של השר. נכון. הכוונה היא לשלול את האזרחות שלו. לא משנה מה הדת שלו, אני מזכיר. אם הוא מחבל והוא באמת הורשע ונתפס כמחבל וכל מה... לשלול לו את האזרחות. אני אומר שתשלול את האזרחות, יש בשביל זה סמכות לשר הפנים. שר הפנים עשה שימוש בסמכות שלו, כמו בהרבה סמכויות שלו, ונתקל בבגץ. זה קורה פעם אחר פעם אחר פעם, בכל נושא שאנחנו לא נוגעים בו. לא ייתכן שהסמכות... לא, אבל הדיון הוא לא לגיטימי. לא, הדיון הוא לא לגיטימי. הסמכות ניתנה על פי חוק, זה שיקול דעת פוליטי-מדיני שניתן בחוק לשר, אין לשופטי בגץ שום ערך מוסף לתרום. אם הם יגידו שבטעות סימנו מישהו לא נכון, הוא בכלל לא מחבל, הוא סתם עבר ברחוב, תפסו אותו, כן. אבל לזה, הדיון, אז לזה בסדר. יש לב... לא, לא, אבל זה לא הדיון בבגץ. השאלה אם הדיון לא לגיטימי או הפסילה לא לגיטימית. הפסילה לא לגיטימית. אבל זה לא הדיון. הדיון לא לגיטימי, הדיון עצמו, שבן אדם רוצה... אני עונה לך.
הדיון לא לגיטימי כאשר הוא עוסק בשאלה של בחינת שיקול הדעת והסבירות. אם הוא עוסק בשאלת הפרוצדורה, כי מצאו את הבן אדם הלא נכון או לא מילאו את הטופס הנכון, אחלה דיון, אין בו בעיה. בשנייה ששופטי בג"ץ מנסים להיכנס בנעליו של השר, שבסופו של דבר, אם יהיו עוד פיגועים, אני לא אבוא בטענות לשופטי בג"ץ. צריך לבוא בטענות אליהם. אני אבוא בטענות לשר שלא פעל בצורה מספיק מרתיעה אל מול המחבלים. אני אתקל בקיר והוא יגיד לי, מה אתה רוצה? זה כמובן דיון פופוליסטי. מדינת ישראל צריכה להיות האחרונה. מה פופוליסטי בדיון? זה פופוליסטי, כי לשלול אזרחות, זה, אתה יודע, יש היהודים בשנות ה-30 היו אנשים בלי אזרחות, זה הדבר מאוד מסוכן. אפילו מחבל נורא בין יהודי, יהודי, מדינה לא יכולה להשאיר אדם בלי אזרחות. באמת? כן, היא צריכה לשפוט אותו, היא צריכה להעניש אותו. סליחה. צרפת זה לא, צרפת עושה כל מיני דברים. ממי שבשרפת עושה כל מיני דברים, היא לא מופיעה בשבילי. אף מדינה לא מופיעה בשבילי. אני מאמין במדינת ישראל. אני אומר מדינת ישראל, וגבי מה שאומר פה סמכה, עם כל הכבוד, זה ששר הפנים ירש את הסמכויות של הנציב העליון הבריטי, זאת הבעיה. יש פה סמכויות יתר לשר הפנים, בהרבה מאוד נושאים. סליחה, סליחה רגע. אז המחבל הזה צריך להמשיך לקבל ביטוח לאומי, והמשפחה שלו תקבל ביטוח לאומי, ויקבל כסף. לא, אבל הכסף לסטניהו, אני צריך לשלול את המשפחה. אני רוצה לדעת, האם אמירה מדוליאל, אתם גם כן תגידו לשלול את השנייה. מה התשובה עליו שזה גזענות? מה התשובה עליו שזה גזענות? רק תוריס ערבי. קודם כל, סליחה, אל תתחיל איתי כל דבר, אבל ההוא, אבל הזה... אני אומר לך, אדם ספציפי, אמירם בן אוליאל, הרוצח הנבזה שנפח את דוואבשה מהכפר דומה. אדם נבזה... אין לי בעיה שלא יקבל זכויות. אה, בסדר. אין לי בעיה שלא יקבל זכויות. כתוב לך דמוקרטיה על החולצה. נו. בדמוקרטיה העם בוחר את את הנבחרים שלו. זה לא מספיק. לא, מה פתאום? לא, זה לא מה שכתוב לנו. ויש לה מיעוט הגנה. רגע, לא מבינה מה זה דמוקרטיה. סליחה. בוא נקרא. העם בוחר את נבחריו, והשר שנבחר לקח את ה... יש חוק שהקנה לו את הסמכות, והשר שלל אזרחות, וזה מה שצריך, ורק ככה לפי זה אנחנו... תקשיבו שנייה, זכויות האזרח... רגע, רק דבר אחד, גם ערבים ישראלים נפגעים ממחבלים, אוקיי? ולכן, גם ערבים ישראלים נפגעים ממחבלים, ולכן אני אומר לכם, מחבל, שהוא מחבל, חייבים לשלול את האזרחות שלו, ולא לתת לו זכויות, לא משנה מה הדת שלו. עצם הוויכוח הוא אבסורד. זה שאתה מגן על זכויות של מחבלים, אתם ירדתם מהכיסים. אתם ירדתם מהכיסים. לא, ואתה אומר לי שבמשפחה שלו צריך, במשפחה שלו אתה רוצה גם לעשות משקעה. אבל קודם כל המחבל עצמו. קודם כל המחבל עצמו. יקירי, זה שאתה... למדינה שבה לכל אחד, גם לרוצח השפל, בין אם רוצח אשתו ובין הוא מחבל, רק אתם עושים מחבל. למה רוצח אשתו כן? למה ממנו לא צריך לשלול את הזכויות? יש פה מלחמה. יש פה גם מלחמה. זה שנשים נרצחות. למה שם לא? יש פה אויב. למה שם לא? אתם לא מכירים את זה. אתם רואים את הכל בעיניים גזעניות, לאומניות. די, נו, בנה. אם אתה זה, אז כל רוצח צריך לעשות את זה. למה לא? אפשר להגיד משהו? היום הדיון בבג"ץ עסק בשני מחבלים, אחד שם מטען באוטובוס. ואחד דקר ודרס בגבעת שמונה. יפה, אז אני אגיש בג"ץ על אמירם בן אוליאל. תגיש. קודם כל אתם אלופים בלגד בג"ץ. נגד דרעי, למה הוא לא שולל עוד אזרחות? מחר אני עושה את זה. תן לה להשלים משפט. באותו דיון עמדו המשפחות השכולות, הושפלו שם אגב, לא כולם נכנסו לדיון, והסנגורים מעדאלה, עם חיוך על הפנים, אחרי שבית המשפט מתעלם מעניינים שהשר מחליט לגביהם, ונותן את הקרדיט למחבלים הללו. Okay. זה הבושה והחרפה. רבותיי, תודה. בית המשפט נותן קרדיט לחוק ולזכויות אדם. גם חוק, אנשים הכי שפלים והכי נבזיים. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. טוב, בית המשפט יצא היום לשטח לקריאת חיים לראות את הזירה של איפה שנהרג סלומון טקה. היה שם התקהלות, הפגנה של יוצאי אתיופיה. מי רוצה, יש לו משהו מעניין לומר בעניין שחושב ש... אני רוצה להגיד לך משהו על כל הנושא הזה בהקשר גם התחושה של החוסר שוויון, גם כלפי נגיד לתוך העניין העדה האתיופית, גם המגזר הערבי. וההשתלשלות של האירועים האלו, בסוף כל האירועים האלה מביאים אותנו למצב
שגם אם שוטר פעל נכון, ואותו מישהו ששייך למגזר האתיופי, גם אם היה לו עבר פלילי, וגם אם, גם אם באמת הורים את האבן, ולפי באמת כל התחקירים, גם השוטר פעל בצורה ראויה, בסוף הזעם הזה בא ממקום לא ספציפית רק סלומון טקה, אלא זה שרשרת... יושב על מצב. זה ממש ככה, ואז זה מה ששבר את הבא. ולכן, הלקח האדיר שצריך להיות מכל הסיפור הזה, גם לממשלת ישראל וגם לנו כאזרחים ישראלים ביחד, הוא באמת לדאוג שאנחנו נהיה ביחד חברה אחת שוויונית ולטפל בהשכבות החלשות. אורי, קודם כל אני מברך את השופט על זה שהוא הלך לשטח. אגב, שמעתי אתמול כתבה בכאן 11 ממתחרנו על דייג שנורה על ידי מאבטחים באשדוד לפני 5 שנים, וגם השופטת הלכה לשטח לראות את המצב. זה דבר שהוא די חריג, אין לנו שופטים חוקרים בישראל, אז קודם כל, אגב, שופט מהציבור הערבי, אם אני זוכר נכון. נכון. אז קודם כל, חזק וברוך על הדבר הזה. ואבא שלו היה השופט הדרוזי. לגבי, הוא דרוזי, אוקיי. סלמון טקה, אני חושב שיש בסוף, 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 כן, היה שם, יכול להיות שהוא לא התכוון לראות בו, זה נורא, הכל יכול להיות. שליפת אקדח. כשיש אדם שחור, אין מה לעשות, אנחנו רואים את זה בכל העולם. עובדה שדבר שבכל העולם קורה, עובדה שראינו את הסיפור הזה, אחרי ג'ורג' פלויד וכל הדבר הזה, עדיין באטלנטה שם, הטייזרים הם בורחים, יורים. יש משהו, יש משהו במשטרה שרואה אדם, משהו, אפילו אגב, שוטר שחור לפעמים יכול לעשות את זה, שגורם יותר מדי מהר להוציא את האקדח. אגב, גם לערבים. אני מסכימה לזה? לא. א', לא, אני חושבת שגם זה צריך להיות גיבוי לשוטרי השטח, ויש, יש, היום שוטרים מפחדים לראות. זה נמצא בשטח, זה ידוע, הם מפחדים לשלוף אקדח, גם בסכנת חיים, אנחנו רואים שוטרים שלא מתפקדים טוב בסכנת חיים, ואתה יודע מה, ואם אני לוקח את הדיון למקום שלך, אני איתך, בוא נבדוק. בוא נבדוק איך מחש בודק את הדברים. אני בטח לא בעד מחש, יש שם המון טיוחים וכאלה וזה, ואנחנו מכירים מה קורה במערכות הללו. חבר'ה, אתם יודעים מי היום לא רוצה לפתוח את הוועדת בדיקה למחש? שר המשפטים ניסנקורן, הוא מעכב את הדבר הזה. גדי יברקן פנה אליו, היועמ"ש עיכב את זה בוועדת... ראיה שאומרת שיש שם תביעת נעל, שלא שייכת לרומן, לא שייכת לתאיר, לא שייכת לאף מחלץ אחר. זה שייך לרוצח. טוב, תראו, ראייה חדשה, זדורוב הגיש, רוצה להשתחרר ביד מהכלא. רבותיי, מי שעוד לא איבד קשב ולא איבד ריכוז מהסיפור הזה של זדורוב ומבין מה העניין, שיפתח פיו ויגיד אותו מיד. בבקשה. אני רוצה לחבר את זה גם כן לסיפור של הכביכול רוצח של חנית קיקוס, כיסוס, קיקוס. אלביד. אלביד, בדיוק, שהשתחרר שבוע שעבר אחרי 27 שנים, אני לא טועה, בכלא. במקרה של זדורוב, לדעתי, ההרשעה כן הייתה פה אחד. לא, היה דעת מיעוט. גם לא הייתה דעת מיעוט? אז אוקיי. אני חושב שהרשעה ברצח, שזו עבירה שבאמת גוררת אוטומטית מאסר עולם, חייבת להיות פה אחד. זה דבר, הנה, אם רוצים ביקורת משפטית, זו ביקורת, בארצות הברית מספיק ש... צריך מאבטח, מושבע אחד מספיק להפיל הרשעה בארצות הברית. אם יש לשופט בית משפט מחוזי ובית משפט עליון ספק אם האדם רוצח, צריך להיות משוחרר, מה לעשות? אני מסכים. עד שהוא מבין לי לדבר, אני צריך להסכים איתו. לא, זה מדהים כשמדברים לא פוליטית על בית המשפט, אז אפשר להגיע להסכמה. ברור. אבל עכשיו אני אגרום לא להסכים. גם כשבית משפט מבטל חוק, אני רוצה שזה יכרע פה אחד, כי זה רצח של הרצון של כולנו כציבור, זה חמור בעיניי לא פחות. אתה יודע מה אני מסכים איתך. גם כשם צריך להיות פה אחד. שכוח. אבל לא, יפה. עכשיו אבל גם האייטם הזה וגם האייטם הקודם, בסופו של דבר יש לנו בעיה. לציבור אין אמון במערכות הללו. זו תופעה. עכשיו אפשר, יש כאלו שיבואו ויגידו, זה בגלל ביבי ובגלל זה ובגלל שטויות במיץ עגבניות. הסיפור של רצח זדורוב היה, של זדורוב, של משפט זדורוב, היה הרבה לפני, והבעיות שלנו עם מחש, והבעיות שלנו עם הפרקליטות והוועדה וגרסטל וכל הדוחות האלו, כל הדברים הללו קרו בלי שום קשר לנתניהו ולתיקיו. יש פה מערכת, הסיפור הוא הפוך. אבל לא ישפוך את הדינוק עם המים. הסיפור הוא הפוך. לא ישפוך את הדינוק נכון, עם המים. נכון, אבל הסיפור הוא הפוך. מערכת המשפט, התביעה, הפרקליטות, המשטרה, חוקרים, פוליטיקאים, ומסמנים מטרות על פוליטיקאים, כדי שזה ישמש להם כשכפץ, כדי שלא יפתרו להם את הבעיות השורשיות שכולנו יודעים שקיימים מימין ומשמאל. אסור לתת לזה לקרות, ואסור לתת לה... חברים, אני חושב שסכמתם את זה יפה. ברגע שאין החלטה פה אחד של כל השופטים להרשיע מישהו שמורשם ברצח, צריך שפה נורה אדומה גדולה, בוהקת. ויש מצב כרגע, כן, שהרוצח של אותה ילדה חופשי.
וזה אחת הבעיות הכי קשות שלנו. גם של תאירדה וגם של תנית ביקוס. נכון. חותמת, מה יש לי לומר, יוסף? אוקיי, אז יש לנו עוד זמן. אני רוצה להראות לכם משהו שמגיע עכשיו מההפגנה בתל אביב. אמנון אברמוביץ' הגיע. רגע, אבל תראו לנו את הסרטון, מה אתם מראים לנו את הציוץ? תראו לנו את הסרטון. רוצים לשמוע את הסאונד? אפשר לשמוע את הסאונד? טוב, תעבדו על זה. קריאות, קריאות לעברו. קריאות, שוטרים מקיפים אותו. בסדר, נו. טוב, הגיע, צעקו עליו קצת, עשו לו עופר שלח, בקיצור. עשו לו עופר שלח. בסדר, אבל אתה לא יכול לגנות דבר כזה שזורקים לו שרוף מסריח דברים כאלה, זה לא נראה. מי אמר לך שאתה רואה לו עופר שלח? אבל כתוב שם בציוד ש... לא קראתי, לא קראתי, לא קראתי. אם צעקו לו שרוף מסריח, זה ממש לא בסדר. אוקיי, יאללה, בואו נמשיך. השורה התחתונה היא דלות ראיות בתיק והערכה שכתב אישום לא יוגש בתיק הזה. אנחנו רוצים לתת את הזמן למשטרה, אנחנו מקווים שזה יהיה הזמן הכי קצר שאפשר. זאת יחידה מקצועית שחוקרת okay. ביסודיות, היא תביא לסיום החקירה ולמיצוי בזמן הקרוב. חלק גדול מהדברים שמתפרסמים קשורים להתנהלות של הנערות האלה באירועים אחרים, לא קשורים לאירוע שלנו. מעין עדויות אופי או עדויות על התנהלות באירועים שונים אחרים, הן לא קשורות אלינו. אנחנו את מה שיש לנו מסרנו למשטרה. טוב, פרשת הכדורגלנים, נעצר היום מישהו שניסה לסחוט את אחד הכדורגלנים וביקש מאות אלפי שקלים כדי לצורך העניין לסגור לו את התיק. לא יודע מה זה אומר, לא יודע אם הוא קשור לאחת המשפחות, לא יודע אם הוא לא קשור. הבנתי שיש סתירות בעדויות של הנערות, הזמינו אותם לעוד חקירה. זה תמונת המצב. מי רוצה לדבר? מי רוצה לפתוח? אני כועד מכבי. כן. קודם כל, יכול להגיד לך ש... הנושא הזה מאוד קשה לי. קשה לי כי, אתה יודע, גם רוב הסיפור כבר יודע מי השחקנים, למרות שיש צו איסור פרסום, אז יודעים טוב מאוד מי אלו השחקנים האלו. השחקנים האלו הם שחקנים מדהימים, אבל לצערי, אני יודע שפעם שעבר כשאמרת את זה, קצת באת אליי ואמרת, אבל יש פה כשל מוסרי. נון, אתה אומר לו משהו על זה, הוא... יש פה כשל מוסרי מבחינת השחקנים, אבל, לגבי הסחיטה, אותו אחד חייב לרכב בכלא על כזה דבר, אוקיי? הכישלון הוא כישלון מוסרי, לא נראה פלילי בכלל, בכלל. אני חייב לומר שאני הצלחתי להסתדר עד היום. בלי לדבר על הפרשה. בלי לעסוק בסוגיה, בלי לדבר עליה. אני חייב לומר שכל פעם שאני שומע עליה, קורא עליה, אני מקבל בחילה. לא חושב שיש צדיקים בפרשה הזאת, לא הבנות, לא הכדורגלנים. אף אחד פה לא בסדר בשום צורה שהיא. אם זה פלילי או לא פלילי, זה לא מעניין אותי. אין פלילי כנראה. זה לא מעניין אותי. אני חושב ש... לא מעניין אותך? מעניין ברמה העניינית. לא מעניין אותך. החברה שלך ככה נראה לך סביר? החברה שלי ככה, אני חייב לומר לך, לא מהיום, לצערי. זה לא המקרה הזה, הפך את החברה לככה. ויש לי הרגשה שאף אחד לא יסיק את המסקנות הנכונות לגבי מה צריך לעשות בחברה מהאירוע הזה. לא אלו שמגינים על אלו ולא אלו שתוקפים את אלו. אני חושבת שהתקשורת פשעה פה בעניין הזה. יש פה יותר שאלות מתשובות, ובסוף יש פה גם הכדורגלנים שאנחנו בסוף לא מבינים מה קרה שם, למרות שאני חושבת שמה שהם עשו זה נבזי ומטופש ולא היה צריך להיות. וגם הנערות, אנחנו לא יודעים מה קרה שם, וצריך, שוב, יותר שאלות מתשובות. נו, אנחנו עוסקים בזה. עדיין, אני לא יודע, אנחנו מדברים על נערות ואנשים מבוגרים. נערות ואנשים מבוגרים. זה, קודם כל, זאת נקודת המוצא צריכה להיות. נערות ששיקרו. שיקרו, לא שיקרו, נתחיל מזה. בוא, גם נערות ואנשים מבוגרים. ששיקרו. יכול להיות, אגב, יש להם אחריות פלילית מופחתת, כי הן נערות בהגדרה. אפילו מזכיר לך שהם שיקרו. שמעתי. ואני אומר, יש פה, בכל זאת, אני רוצה להזכיר שיש פה נערות, נערות בנות 15. ששיקרו. אני לא יודע מי מגיע. ולכן זה מדבר על כשל מוסרי. אני לא יודע אם זה פלילי או לא פלילי, אם שיקרו יכול להיות זה. יש פה בעיה חמורה מאוד של חוסר... זה כמו שתגיד לי אותו דבר, סלומון טקה, הוא צעיר, הוא זה. אני אגיד לך שזה רק אבן. אתה תגיד לי, כן, אבל הוא צעיר. ואני אגיד לך, כן, שזה רק אבן. כל אני אגיד... אז אותו דבר, אתה תגיד לנערות, אני אגיד לך, הם שיקרו. יכול להיות שהם שיקרו, ובכל זאת הן נערות, הן עדיין לא נשים בוגרות. אבל הם שיקרו. יכול להיות שהם שיקרו, אני לא יודע. אני גם לא יודע מי הביא אותן למסיבה הזאת ולמה. מה הייתה המחשבה שלו, האם היא הייתה סרסורית בטבעה, האם הוא ידע מה הכדורגלנים החבר'ה האלה רוצים. היה שם כל מיני פיתויים ודברים כאלה. אין לי מושג, אין מספיק מידע. אני כן יודע שיש פה סיטואציה בעייתית מאוד מאוד, ואני נוטה, קודם כל, כשיש נערות ואנשים מבוגרים, להגן על הנערות, כן. כי אז מה ההבדל בינך לאוהדי מכבי שישר מגנים לכדורגלנים? אם אתה רוצה להגן על הנערות, יש עוד כמה דרכים להגן עליהן. נקודת המוצא שיש מפגש בין נערות במדינת ישראל. 15 וחצי. אני מסכימה איתך. הבת של תמרי בת 14. אני מסכימה איתך. זה ילדה, זה ילדה. אבל מה ההבדל בינך לבין האוהדים של מכבי שבאופן אוטומטי מאמינים לשחקנים? לא אמרתי אוטומטי. אתה מאמין באופן אוטומטי. אז נקודת המוצא שלהם שהם מאמינים לשחקנים. מה ההבדל ביניכם? אני לא אמרתי. איזה נקודה מוס
אמרתי זאת. הרשעה. אמרתי נקודת המוצא, וזה אגב, גם נקודת המוצא של החוק. ברגע שיש נערה, יש, אז, כן, זה לא מאוזן. נקודת המוצא שלדעתי צריכה להיות, מישהו אמר, מישהו כתב ציוץ, אל תשכב עם מישהי שלא, שאתה לא יודע מי, אתה לא מכיר, אני מציע הצעה ידידותית, אל תשכב עם מישהי שאתה לא נשוי לה. תפתור המון המון בעיות בהרבה מאוד תחומים. אוקיי, אני חושב שזה רעיון מצוין. עצה טובה לחיים. לצאת עכשיו לפרסומות. נראה לי סיטואציה... אגב, אפשר גם לשמור שבת. על הדרך. אם כבר, יש לי כמה המלצות. אחרי הפרסומות, אני אשם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, פרסומות. אוקיי, תודה שעזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך בבקשה. טוב, קרמל מעודה, זוכרים? נו. זוכרים? אז הולכים לעשות איתה עסקת טיעון. בושה. בושה. למה? בושה. למה? כי עסקת טיעון זה אומר שמגיעים למצב שהיא לא תקבל את מלוא חומרת הדין. ככה אני רואה את זה. והאישה הזאת, ואני יכול להגיד לך שיש לי חברים מראש העין שנפגעו, ילדים שלהם נפגעו מהאישה הזאת, והאישה הזאת צריכה לרכב בכלי. הנה אני אומר לכם. הייתי בכלי, עסקת טיעון היא תהיה בכלי. לא לרכב, אז אם עסקת טיעון תקבל 20 שנים, אז תקבל 40. ככה אני רואה את זה. כי אם זה היה ילדים של אחד מהשופטים, או אחד מאלה שבדרך לעסקת טיעון, אבל לא היו עושים עסקת טיעון אם זה היה קל. אם היה קל להרשיע אותה, כנראה שיש בעיות. בדיוק. זה, יש בעיות? אם זה, אם הסרטון שעכשיו הראית, יש בעיות בלהרשיע אותה, אז אני כבר לא יודע מה אפשר להרשיע, איך אפשר להרשיע בן אדם. היא צריכה לרכב בכלא, והיא לא צריכה לראות אור יום המון שנים. כן, רבותיי, גברתי. מחלי, אני מסכימה עם יוסף. תודה. לא צריך לסגור את הסיפור הזה. אגב, שירו ויראו, כן, עוד גננות, ההתעללות הזאת ממשיכה לקרות במקומות אחרים. אני, עסקת טיעון זה דבר שהוא מורכב מאוד מהרבה, כלומר, יש... הליך משפטי, בייחוד כשמדובר עם קטינים, והעדויות שצריך לעשות, והתהליך הרבה פעמים גם פוגע. שנייה. מה העדויות? תראה את הסרטון! אתה רואה במשהו, אתה לא יודע מה... תראה את הסרטון! יוסף, במשפט, אתה לא רואה סרטון. יש עוד דברים. תגידו לי, אתם עיוורים או שאתם לא רואים טוב? זה קשור, בדיוק בגלל זה אתה לא שופט, ויש שופטים, ויש שופטים. יש פה סרטון כל כך ברור, לא צריך יותר מדי לחשוב. תראי, אתה לא יודע על מה הוא הביאו שם. היא צריכה לרכב בכלא ולא צריכה אפילו לדון על זה. יש פה סרטון שנראה פי. בייחוד כשמדובר בקטינים, פוגע בקורבנות, יכול להימשך הרבה שנים, ובסופו של דבר יתשב בכלא אולי, אולי אפילו פחות זמן, בגלל כל מיני סיבות וזה. אני לא יודע את הפרטים, ואני לא חושב שאנחנו יכולים לדעת את הפרטים. צריך, אני חייב לומר, הלוואי והיה לי אמון מלא במערכת, והייתי יכול להגיד שאני רגוע. אני לא רגוע מסיבות אחרות. אוקיי, אורי, אתה רוצה להגיד משהו? אבל, לא, אני חושב שאנחנו לא, אין לנו מספיק לראות, זה בדיוק, אני מבין את יוסף מאיפה הוא בא, אתה, על צמח וידאו, אתה לא יודע מה השיקולים שם. אוקיי, פרסומות. פרסומות, עוד פעם, כן, עוד פעם. ינון יצא לי בלגן. הוא אמר, אני לא מאמין במערכת, חושבים שזה על הגננות, לא להחליט שכל הגננות אלימות, חס וחלילה, לא כל הגננות אלימות. לא, דיברתי על הפרקליטות ועסקאות טיעון. אבל עשו לי פה משבר. אה, כן? מה, כבר אמרו לך שאני לא מאמין בגננות? טוב, נגמר לנו הזמן, אין יאללה תקתק. כמה מחברותיי הטובות ביותר מגננות. שמחה רוטמן, בבקשה, כפיים, יערה זרד, כפיים. יוסף חדד ואורי זקי, חתיך השמאל, תודה רבה שהייתם איתנו. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, אנחנו נהיה פה בעזרת השם, גם מחר בשעה 9 עד אז שיהיה לכם המשך ערב טוב, ביי, צ'או, להתראות, אוהב דקל.